אנחנו עכשיו להחלטה תקדימית ומעניינת של בית הדין לערבים להורות על הרחקת מסתננים אריתראים למולדתם. אנחנו רוצים להבין קצת יותר מה בדיוק אומרת ההחלטה, מה עומד מאחורי זה. עם שניים, יונתן יעקובוביץ', מנהל הפעילות של המרכז למדיניות ההגירה הישראלית, שלום. שלום, בוקר טוב. ושלום לסיגל רוזן, המוקד לפליטים ומהגרים. שלום. יונתן, בוא תסביר לנו רגע מה זה בית הדין ומה הוא החליט. בית הדין לערערים זה בית דין שמוסמך לדון בכל מה שקשור לחוק הכניסה לישראל, אזרחות, הגירה בישראל, זו הערכאה הראשונה שדנה בכך. ומה שהפסק דין הספציפי הזה עוסק, במקרה של מסתנן אריתראי שהגיש בקשת מקלט, המדינה דחתה את הבקשה, הוא ערער על עמדת רשות האוכלוסין שהעריקה מצווה אריתראי איננה עילה לפליטות, והערעור נדחה. זה בעיקרון מה שהפסק דין אומר. בנוסף לפסק דין המהותי, בית הדין גם העיר הערות נוספות, שבסופו של דבר בית הדין הוא לא זה שמחליט, אבל בהחלט זה פעם ראשונה שדיין יוצא בקריאה כזאת, שבעצם אומר, לפי כל המידע העדכני ביותר, אפשר להתחיל להחזיר חזרה אנשים לאריתריאה. הוא קורא לממשלה להפסיק עם המדיניות ההגנה הגורפת שיש כיום כלפי כל האריתריאה, ולהתחיל לפעול באמת בכיוון הזה של להחזיר אותם למדינה שלה. אגב, למה ההחלטה שלו לא מחייבת? כי זו החלטת ממשלה, אם נגרש או לא, הוא רק יכול לדון בהאם אותו מקרה פרטני במעמד פליטות או לא. אוקיי, סיגל, מה את חושבת? זו הראשונה שיש הערכה משפטית שכן מעורבת בסוגיה שקורית לפעולה כזאת מצד הממשלה. כן, ושהוא מתייחס גם באופן רחב, לא רק כאמור לתיק שבו הוא דן, הוא מדבר על זה שיש פשיעה משתוללת ברחובות הערים מצידם של המסתננים, ואוזלת יד של מערכת המשפט, הוא ככה נותן איזושהי קריאת כיוון שאנחנו באמת לא רגילים לה. סיגל, מה את חשבת גם על ההתבטאויות וגם על ההחלטה? ההתבטאויות מאוד מאוד חריגות לדיין בבית הדין לערערים, זה נראה יותר כמו הצהרה פוליטית מאשר החלטה משפטית. טען יעקובוביץ ובצדק שמדובר רק באותו אדם שנדחתה בקשת המקלט שלו, אותה הצעה בדיוק גם דיין אחר נתן קבע שיש לתת מעמד לאדם אריתראי אחר בעל נסיבות מאוד דומות. ואותו המדינה הרערה, כרגע אותו תיק נידון בבית המשפט המחוזי, ויהיה דיון נוסף באוקטובר. כך שבעצם מבחינה משפטית אין משמעותית להחלטה הזאת של הדיין. נראית כמו הצערה. מה שכן, אגב, את יודעת, כשהשופטים מביאים את השקפת עולמם, הרבה פעמים אנחנו רואים בעליון השקפות עולם, אף אחד לא אומר שזה הצהרה פוליטית, למה את מכריזה שזה פוליטי? בגלל שלא מדובר פה בהשקפת עולם, מדובר פה בציטוט כתבות שקריות מאמצעי התקשורת. הוא בעצם מצטט כתבה שבה נאמר שקוצר הזהות הצבאי באריתריאה לשנה וחצי, דבר שלא קרה. הוא טוען, יש לנו ציטוטים על כל מיני פסקי דין שוויצריים שבעצם ממשלת שווייץ באמצעות השגרירות סתרה את הדברים שנאמרו בתקשורת הישראלית, סתרה אותם בכנסת, והוא בעצם מצטט את כל אותם, את כל אותו מידע. יונתן, מה אתה אומר? אני אומר שסך הכל הפרקטים זה מאשש את מה שאנחנו יודעים כבר הרבה זמן. צריך לזכור שמעל 3,000 אריתראים כבר חזרו למדינה שלהם. הוא מצטט שם דוח של האיחוד האירופי מ-2006 שבעצם אומר שכל מי שרוצה לחזור עצמאית, הולך לשגרירות אריתריאה ומשלם מס, יכול לחזור. הוא מצטט את הפסק דין של שווייץ, שבאמת אנחנו גם פרסמנו, שאומר ששירות צבאי, אם בן אדם יחזר ונשקפת לו גיוס, אפילו ארוך לצבא, זו איננה עילה לפליטות. והוא גם מתייחס בשוליים להסכם הפיוס עם אריתריאה. לכן פסק הדין לא מתבסס רק על זה, הוא מתבסס גם על הרבה מידע אחר. והעובדות באמת שמצטיירות הן שרוב המסתננים יכולים לחזור לאריתריאה. אני דווקא לא מסכים שמתנגד משטר גם יכול לחזור לאריתריאה, אבל השאלה היא גם איך בודקים את זה, וגם לזה הוא מתייחס שמאוד קשה באמת לדעת
מי מתנגד ומי לא, אבל זה עניין טכני. העניין המהותי הוא שמרבית המסתננים מאריתריה הגיעו לכאן כדי לשפר מצבם הכלכלי. הוא אומר שכדיין במשך 6 שנים... איך אתה מגיע לנתון של מרבית המסתננים? סליחה, אני אסיים. מאות תיקים של מסתננים שאמרו שהם הגיעו לכאן כדי לעבוד, ורק לאחר מכן שהם יוצגו משפטית על ידי כל מיני עורכי דין פרטיים או עמותות, פתאום השתכללו הגרסאות שלהם והם מספרים על רדיפה כזו או אחרת. ולכן זה פסק דין שסך הכל, גם אם הוא לא מושלם, באמת מאשש את המידע הקיים, שמרבית המסתננים יכולים לחזור למדינות שלהם. גם אם הוא קצת גורף מדי, אני גם פה מסכים שלא כולם, אבל רובם בהחלט. והוא גם לא אומר שכולם, הוא צריך להתחיל לפעול בכיוון הזה. לא ברור לי מהיכן הנתונים שמרבית האריתראים יכולים לחזור. גם אנחנו מבינים שיש אריתראים שהם לא מוכרים כפליטים, וגם אפילו בשוויץ, 25% מהאריתראים הם לא מוכרים. הם אמנם לא מגורשים בכוח, אבל הם לא מוגנים ולא מקבלים מעמד. אבל שוויץ, שהיא מדינה יותר קטנה ממדינת ישראל, יש בה יותר מ-32,000 אריתראים שיש להם מעמד, מתוכן יש יותר מ-32,000 שיצאו מוכרים על פי המנה. דיברה איתך נציגה של שגרירות שווייץ לאחר הדיון בכנסת ותקנה אותך בנימוס אירופאי על המידע השפוי שמסרת. היא תקנה אותך וציינה. רגע, סיגל, בואי תשלימי משפט, יונתן, תעני אחר כך ונסיים בכך. כן, סיגל. לא נתנו יותר ממשפט אחד. מה שאני רוצה לומר זה שבישראל יש 11 פליטים אריתריאים. באריתריאה יש יותר מ-23,000 פליטים באריתריאה, אני אומר. בשוויץ יש 23,000 פליטים מוכרים ו-32,000 בעלי מעמד. ישראל לא מכירה בכל הפליטים האלה, ועכשיו נספר לנו מריה חובוביץ שמרביתם אפשר להחזיר כי הם בעצם לא מתנגדי משטר. על סמך מה הוא קובע את זה? בכל העולם אחוזי ההכרה באריתריאים כפליטים הם גבוהים ביותר. אז לא ברור מהיכן הוא לוקח את תשובתך, יונתן. אני עושה פה סלט, צריך לזכור שישראל לא גירשה עד היום אף אריתראי, בעצם נתנה ל-100% מהם לעבוד בישראל, ביטוחי בריאות לילדים שלהם, להם עצמם המעסיקים, עוד הרבה הטבות, חינוך חינם לילדים, אז אפשר לומר שישראל בעצם עד היום העניקה 100% הגנה לאריתראים. ממש בשביל, לא 100% הגנה, זה כובן מריצים. רגע, סיגן. גם בשביל זה אחוזי ההגנה גבוהים, אבל עכשיו המצב מתחיל להשתנות, ואגב בעיכוב, הדוחות האלה שאומרים שהמצב באריתראה שונה ממה שאומרים לנו, החלו לצאת כבר ב-2014, ועכשיו זה מתבשל לכדי פסק דין בשוויץ, היה אחד לפני כמה חודשים, ועכשיו עוד אחד, וכל פעם מרחיבים את הקריטריונים, ואנחנו רואים שהמצב גם באיתה השתנה עם הסכם הפיוס או משתנה, ואנחנו יכולים לומר שהמצב הוא לקראת, גם לקראת שינוי, וגם המצב היום הוא שחלק ניכר מהאריתראים לא זכאים למדינה. והמצב okay. גם בשוויץ מתחיל להשתנות, וגם בישראל הוא צריך להשתנות, ומה שהדיין אומר, תפסיקו עם ההגנה הגורפת הזאת ותתחילו לפעול להחזרת אריתראים לארצם. אני מאוד פעם, אוקיי, הנקודה ברורה. 25% מהם לא פליטים, זה תקדים יפה, ומשם מתקדם. הנקודה ברורה, כן, תילה. הנקודה לא ברורה, לבל והפיוס בין אתיופיה לאריתריאה, באמת יביא לשינוי המיוחל באריתריאה. אנחנו כולנו מייחלים לזה. המוני אריתריאים משתוקקים תשוקה עזה לשוב למולדתם, ולחיות פה כאזרחים שווי זכויות בדמוקרטיה. הלוואי לזה יקרה. אבל בינתיים אנחנו לא רואים לזה שום סימן בכלל, ואפילו אחרי ההסכם הפיוס, עדיין הגיעו עדויות על גירסים אלימים וכפייה. אוקיי, חברים, אנחנו נסתפק בדברים האלה. לפחות דבר אחד קרה בשיחה ביניכם, הצלחנו לדבר על הנושא של המסתננים בלי להגיע לצעקות, וזה כבר בזכותכם. יונתן יעקובוביץ', סיגל רוזן, תודה רבה לשניכם. תודה.